למי שהיה באירועים הקודמים ולמי שלא, יש פינה שנקראת עירוני ראשון סמיילי עצוב, וזה עוקב אחרי אירועי ראשון, וכל מיני רגעים ממש עצובים וקטנים ומרירים מהחיים, ורק תקציר האירועים הקודמים, כי הפעם זה יהיה פשוט אזכור מאוד רגעי, ואחר כך נעבור למעמד חתימה שפל, למי שמכיר. אז עירוני ראשון סמיילי עצוב, תקציר הפרקים הקודמים, פגשתי את אבי פיטוסי בחדווה שלי בתאילנד, פגשתי את ניסן קפדה ביציאה מ-Change, ושהוא לא הבין מה זה מחיר קנייה ושאר מחירה, וזה היה כיף. ואחרון זה מוטי קולטוב, שהוא שיחק עונה אחת בראשון ב-2002, והמצאנו שיר שחקן, כשאני אומר המצאנו זה אני ועוד שני אנשים שאף אחד לא שר, והשיר זה היה על תותים, שזה היה קולטוב, קולטוב, מוטי מוטי קולטוב, במקום שחקנים שמשפע, וזה היה השיר. ופגשנו אותו במג'ד אל כרום בחדר הלבשה, זיהיתי אותו, התקדמנו, שרתי לו את השיר מול כולם, הוא היה ממש מבסוט. ומה שקרה בעצם לפני שבועיים, שלושה סיפור אמיתי, חזרתי, הובלתי את גלי, הבת שלי בגן, חזרתי הביתה, ואני שומע צעקה, אתה זה עם אח בראשים? ואני לא, אתה זה, אתה יבר בו עם שבע, לא? אני עושה, כן, אני יבר בו עם שבע. אז הזמנת, אז יש לך בעיה עם אח בראשים, ואז אמרתי, ניסן קפטה! ומסתבר שניסן קפטה הוא בן בירת ראשון, מחלקת תברואה, הייתה תלונה לאחברושים, למרות שזה לא באמת מעבר בן שבע, זה כנראה מ-11, אבל אנחנו קרובים, וזה היה מאוד כיף. ועליתי וסיפרתי לנטה אשתי, שהיא פה נמצאת, ואמרתי לה, ניסן קפטה היה למטה, התלהבתי, ובא לי ממש כיף, ויום אחרי זה השיגה לי את החתימה שלו. ומה שזה, מה שבאמת נחמד שזה בעצם היה פתק שהדביקו על ה... שמבצע ההדברה היה ניסן קפטה, וזה היה עד היום ושמעו אצלי. יש לי איזה עוד צעד ככה, נתתי לזה לשקוע. אז ככה. למי שמכיר או לא מכיר את מעמד חתימה שפל, זה משהו שגילינו עם עצמנו לפני שנתיים שלוש, כשראינו שכל פעם קבוצות בארץ מתיימרות או מנסות ממש מתאמצות, מזיעות מהתאמצות על לחלקות מעמדים כאלה. כלומר, מעמד שחקן חדש מגיע, מציגים אותו לתקשורת, משחררים תמונת יח"צ, רוצים שיקחו עוד חולצות, דדן איבראימוביץ', כאילו, תמונה מדהימה. וכשמחקים את זה בארץ, כמו כל דבר, תמיד יוצא ממש לא טוב, אז נתחיל בסדרה. הפועל אשקלון מחתימה את יובל נעים בפוד קורט באשקלון, בקניון. הפועל בית שאן מחתימה את רפי בוסקילה על דף, דף ספירלה שנתלש ממחברת, שלא כתוב עליה כלום. הפועל גבולי, זה מעניין. שחקן בשם אורן עידו שחתם בחלל כשהוא לובש קשקפים. ביתר נורדיה מחתימה שחקן על פח אשפה. אחלה היה פח אשפה. מכבי שערים מתחילה סדרה שאני קורא לה סדרת הניילונית. זה מאמן שחותם על ניילונית, ואז שדרגו את זה עונה אחרי עם שחקן שחותם על ניילונית אבל עם עץ סגור. ויש מכבי שעריים האחרונה שזה שחקן שחותם בגילמן, כנראה באחד מהחדרים שם, לא ברור לי מה הסיטואציה, לובש חולצה של ריאל מדריד. הפועל חדרה זה מקרה מעניין, אני מתכופף בשביל שתראו. מאחור הכיכרון יש שלט של נא לא לנתק את החשמל מהפקס, אבל נעזוב את זה. אם תשימו לב, הכוכב האמיתי של החתימה זה לא השחקן שחתם או הבעלים, זה השוק המת כאן למטה, שמופיע בהופעת אורח. אז פה זה שחקן שחתם בקבוצה כלשהי, לא משנה שמה. מה שמעניין בשחקן הזה, בתמונה הזאת, זה מספר הפרטים המעניינים שיש שם. אז יש קודם כיסא תינוק סגול מתחת לתמונה של הבבא סאלי והרב עובדיה. עד הרב עובדיה יש בקבוק של ג'ק דניאלס. רואים את האדם שמצלם, או רוח של שחקן שהיה פעם, וחפילה של שטרות ליד תיק פתוח.